לולי, שקט, צ'וק, בוא נדבר. מה אתה אומר? איך היית ארוחת צהריים? מטעמך? אם אתה צריך לדרג על 1 עד 10 את השירות, כמה היית מדרג? ואת המנה? היית מזמין אותה שוב? כן, אתה תחזור הנה לאכול? כן, טעים. כן. אני מאוד טעים. טעים. כמה? טעים. אתה נאכל עוד פעם? אני יכול לחכות. זה עוד. זה קינוח. זה מילקי. עם פשטות תוספת. שמעתי שזה הכי טעים. הכי טעים. כן, אני עושה קקי, אני בטוח שאני עושה קקי. בטוח. כן. אני רוצה להריח. הוא פלט. נקלתי קקי. משם, תלתות משם, לא. לבריאות. אנחנו נסגור קצת מפסת? אנחנו נסגור קצת מפסת. כן, אולי גם לולי תנבח פחות. נכון לולי?